שלום חברים, שמי בורדף. אנחנו היום נשחק במשחק חדש בהורר. הנה יצא הורר Outlast קוראים לו. הסתכלתי לטריילר וגם לאנשים ששיחקו במשחק הזה, כי זה ההורר הראשון שלי. אז קצת אני מפחד, אבל בסדר, לא נורא. אז יאללה, בוא נמשיך. אבל בוא שהוא יהיה בסדר, שלא יהיה ממש קשה. גם ככה יהיה פחד שם. אז יאללה, בוא נתחיל. Эти сопо радио не знаю, не бабе там мох подвиши. А за и не то не речь, а на кну магнем лепо. И не за бенян. Вай, радио это вегам, а музыка, а ширин. Ну маш хазак. Да вот, репьяльник, кстати. О, любой шепет. А за майган, окей? Ууу, ешь подвеб. You don't know me. А там ума кироки. How to make this new me? Займ, лой ванти? Бекисуан, ломи вин? מי שמבין אנגלית טוב, שהוא ישים בפאוס, בהפסקה, שיקרא שם מה היה רשום. אני בטח יכול לשים אותו ברוסית וגם אגיד לכם בדיוק מה כתוב שם. הבעיה היא שיש גם הרבה אנשים שהם אמריקנים, מסתכלים לסרטונים שלי. בגלל זה אני לא שם את הסרטונים שהיו ברוסית. וגם שם צילמתי איזה שתי סרטונים ברוסית של מורטל אונליין והפסקתי. בלט, זה החורר הראשון שלי. איפה השומר? שומר left mouse button. Aha. Press left mouse. Feels bad. Zona. Maza ya rashid. Yow. Не пахает. Йоу, חברים, זה הסרטון הראשון שלי של הורר. לא ישמע מישהו? יואו, קופץ לי הלב. לאט, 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 לאט. איפה הכנסה? פתח את הדלת, בלאט. Поняли, что плохо не так, да? Ну, может, ропа? Вот не так. Вау, хадарим, они пиздец, я хрен не пахать. Я плохо не так. Лебоуту? Что? Что ты вот ими, суки? Мы за то? Ну. Так вот оно. Ляд. Ой, они мне подвешивают хранилище ли? Лесу ли я раш?
לך צ'יפ. מה היה שם? מה, בלי, אתה לא ראיתי. היה רשום שם. משהו לך צ'יפ, זה. לא. ככה? כמו בטרפלד. הבנתי. מתחילים לצלם, חדשות 10. אתם רואים שם שבדוק מישהו יצא, שם משם בלי. כן? מה שכב יצא? וואו, אסאסינס קריד. אסאסינס קריד. ראיתם? תסלחו לי, אבל אני מנמיך קצת את האוזניות, כי אני מפחד משהו בין זונה. מה זה עם השיר הזה? שקט, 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 שקט. שקט. תעיף אותו. מה זה זה? אסאסינס קריד. נו, ולאן עכשיו? בלייד. אמר לחוץ, בלילה. אמר לחוץ בלילה לראות. בלילה לראות. בא להם על ירות על מה ללחות. נו, על מה ללחות? שיו, דבוי. F. בליאד. בליאד. שקט. שקט. אוי! זה טלוויזיה, הבנתי כבר. זה סקרינר. כן, בכל המשחק מתי יש רעש כזה כאילו פעם במכה אחת. נו, אני רואה את הטלוויזיה, מה הייתה? ככה רואים יותר טוב. אין. מה יש פה? מה זה? זה בטריה היה, או מה? מה היה פה? לך בתור מה אתה אומר? תוכלו... לא צריך. הלו? ג'י. בלה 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 בלה. משהו הוא בן 19. גבר. קונסולטציה דאטה. זה רופא, רשם פה משהו על טמבל אחד. זה כנראה... זה כנראה הרוצח. וואלה, תרשמו בה. וואי, אין לי מילים. תפתח את הדלת, סוכה. לא, בטח. תעלה לפה. תעלה לפה, כן? לא. אוי!